איזה בול אתה? זה וידאו. וידאו. מה? וידאו. הנה אתה תציג. אתה יודע שאני חמומו. וידאו. תסתכל גם למולר יש הגה. כן, היה לי מיקרופון של מולר. טוב. אני מת להביא גיטרי רק. ככה ולצלם לי את הרגליים. כן? להתחיל? לא סתם, הקלטתי כי נתנה לי א', אז התחלתי להפריע. די, אתה יודע סיוול? איך אתה יודע סיוול? כך, סתכל יום. איך אתה יודע סיוול? כן. פנדל. איך אתה יודע? אני לומד. טקטוניק. אני לא יודע טיקטוק. תעשה אתה. די, פדיח, הם מסתכלים עליי. אני מתעד את השהות שלנו בטויז אר אס. היי, זוזו, תורנו. לא, תיקו. לא, אז מה, תורנו. השגתי ממנו עוד 2 אדומים, מילה, אתה. תורנו. לא, אנחנו משחק הבא. משחק הבא 25 דקות 5. מה, למה זה יצא? המשחק הבא אני נגד גברי. אז בוא מה זה חרטא הזה? בוא נכניס את זה. אתה חייב. זה המשחק הכי טוב בעולם, המחשב. תרשמת בפלאפון שלך. דן שיחק בזה, דן ועומר. אני אומר לך, זה פרקור אחי, וזה. זה לא פרקור, כאילו. משקור. אתה הולך מכות עם אנשים, אתה קופץ מעל גגות, וזה, אתה לוקח עם מסוקים. מה זה, בולי? יש לו מצב שהבאים שמע, הוא צריך במשחק הזה, הוא הולך למשחק הזה, בזכות השילים, אתה מת זה ליוטיוב, איזה כלובה. טויז אר אס. לאן אתה טס ללונדון? מה? למה אתה טס ללונדון? אילה, נו קודם. לא, צלם קודם. זה וידאו, אנחנו איתך. תנתת את עליך, אילה. אני מתעד הכל, ממלא ליוטיוב. עכשיו זה מצלם? היי, פה זה המדע. צלם. יו. הראית להם את הגיל החדש של אביאל? אביאל, תראה את הגיל, אביאל, תראה. אביאל, תראה. אביאל. כמה זאת? זה קל זה? נמף את זה. 15, 20. זה בדיוק כמו אצלנו עכשיו. זה עדיף, זה. בטח שזה עדיף. פיקצ'ר.